בואי, זה יורד למטה. אתה מצלם? אתה רואה? אני רואה, מה זה? תגיד, שתינו יותר מדי? לא. לא, כולנו רואים את זה. מה זה? חמישה עיניים. שיו! יואו! מה זה? אמא. מה זה? ראית? יוב הנברות. ראית את זה? תראה, יש שם עוד. הנה, תראי שמה. מה זה? אמא, לדור, אמא. יש קבוצה שלמה שם, תראה. יואו. זה לא אמיתי. מה זה? ראית את זה? וואו.